מה קורה חברים? אנג'ל פה איתכם, והיום רוצה לשתף אתכם בדיון קטן שהיה לי עם כמה חברים קרובים לגבי איך שהסגרים השפיעו על כל אחד מאיתנו. לכל אחד יש טייק שונה לסיפור הזה, אבל זה נראה שזה השפיע על כל אחד בשנתיים האחרונות. ואולי תרצו לשתף גם איך זה השפיע עליכם בתגובות למטה. חברים, תאזינו ותהנו. אני צחי קנבסקי, בן 25, סטודנט שנה שלישית לרפואה סינית ורפלקסולוגיה. אהלן כולם, אני אופק, אני צלם, אני מורה ומדריך לצילום, ואני הבעלים של, או מייסד הערוץ צילום חדש ביוטיוב, שבו אני מלמד צילום ועיבוד תמונה, סטילס ווידאו בעברית, כדי להרחיב ולקדם את התחום בארץ, ולאפשר לעוד אנשים ללמוד ולהצטרף וליהנות ממנו כמו שאני אוהב אותו. לפני הקורונה חיינו מציאות מסוימת, ואני בתור אחד שחי בתוך הטכנולוגיה ומאוד משנה לי איך זה משפיע על החיים שלי, ראיתי את כמה הכל אף 360 באוויר ונחתנו במקום אחר לגמרי. אם אני מנסה לחשוב אחורה קצת למה היה, זה שאני כאמור מלמד בכל מיני מקומות, תקופה של הסגר הראשון כאן בארץ זה גם היה בדיוק כשהבת שלנו נולדה, ממש היא נולדה השבוע לפני שנהיה סגר טוטלי, אז גם אשתי הייתה בבית בחופשת לידה וסגור הכל. אחד מהדרכים שאני הייתי אז מתפרנס זה שהייתי נוסע להעביר סדנאות, שיעורים פרטיים בכל מיני מקומות, וזה כמובן נסגר. אם אתם זוכרים, סגר ראשון היה אסור להתרחק מהבית יותר מ-200 מטר או משהו כזה. זוי לחלוטין. מהסגרים הקיצוניים שהיו, ואף אחד לא ידע כמה זמן הדבר הזה הולך להימשך. כל העבודה שלי נפסקה. היה לי אולי איזה תלמיד אחד, אני לא ממש זוכר כמה היו לי שהסכימו ללמוד מרחוק לפני זה. זה לא שמיד כולם עשו את שילבו את המהלך הזה ועברו לעשות דברים מרחוק דרך הזום. זה לקח זמן, אנשים אמרו, טוב, יהיה עכשיו סגר שבוע, שבועיים, ודברים יחזרו, יעברו, ירגעו. שבוע, שבועיים נחזור לשגרה. כן, אז בינתיים אני לא אקבע שיעורים ונדבר כשיהיה אפשר, וזה היה ככה שבוע ועוד שבוע ועוד שבוע, וזה התחיל להימשך. לאנשים לקח זמן להבין שאוקיי, זה איזושהי מציאות חדשה וצריך להתחיל להיפתח לזה, בעיקר קהל מבוגר יותר. חבר'ה צעירים הם קצת יותר כזה קופצים על הרגליים, חבר'ה צעירים עצמאים שצריכים להסתגל מהר, ועכשיו לראות איך ממשיכים לעבוד, אז הם מהר מאוד מצאו את הפתרונות, והיו מוכנים, ולמדו את הזום, וקנו את כל המצלמות רשת שהחנויות יכלו להביא לכאן. שהיו מלאי, ואתה בזמנו. קיבלתי הרבה שאלות אז על איזה מצלמות רשת לקנות ודברים כאלה. סרטון הכי נצפה שלי, איך להפוך את הסמארטפון למצלמת רשת בזמנו. או, הסרטון הכי נצפה בערוץ שלי, זה מצחיק, איזה קפיצה הייתה לו של איך לחבר מצלמת קנון למחשב להיות מצלמת רשת. אחד הדברים המצחיקים כשמסתכלים על האנליטיקס של הסרטון הזה, רואים את התאריכים של הסגר ואת העלייה בצפיות בו כל פעם. זה ממש כל פעם שהיה גל כזה, אז זה קפץ. אז לקח לי אנשים זמן להיכנס לזה, אבל אני חושב שעם הזמן, ובטח בראייה של היום, איך שהתהליך הזה, איך שהסגרים האלה והמחזורים האלה של הסגר, ושעכשיו אי אפשר לצאת, ושצריך בכל זאת לקיים איזושהי שגרת חיים ולהמשיך לעשות דברים, אז פתחו את האנשים בכל הגילאים לדבר הזה של למידה מרחוק. אני פגשתי את הלמידה העצמית ואת הלמידה מרחוק בשלב הרבה יותר מוקדם בחיים שלי, ואני מאוד תומך בזה, אבל גם כמישהו שמתעסק בהוראה ומלמד הרבה אנשים שונים, יודע שלא מתאים לכל אחד. כל אחד לומד בצורה מאוד שונה, אבל בהחלט יותר ויותר אנשים נפתחו לזה, וגם התחילו לגלות את היתרונות של זה, נגיד, כשאני מלמד איזשהו שיעור מרחוק, אז לתלמיד יש אחר כך הקלטה של השיעור, ולחזור על דברים בעצמו, שזה גם תהליך למידה מאוד מאוד יעיל, כי ברגע שאתה פותר את הבעיה פעם אחת בעצמך, אז ההטמעה של הלמידה היא הרבה יותר טובה. איזשהו יתרון נדיר שאני חושב שאנשים לקח להם זמן להסתגל אליו, לקח להם זמן להגיע לזה, לעשות דברים, למשל ללמוד מרחוק או לנהל שגרת עבודה מרחוק, סוויץ' מאוד משמעותי שאני שמח לראות שגם עכשיו שהסגרים נגמרו, הוא נשאר עם אנשים. יש לי עכשיו הרבה יותר תלמידים שלומדים ומוכנים לקחת שיעורים מרחוק, לעומת מה שהיה לי לפני התקופה הזאת של הסגרים. זה כנראה השינוי הכי גדול. אני יכול להמשיך לדבר על זה עוד הרבה זמן, אבל זה בהחלט השינוי הכי מורגש אצלי מהבחינה הזו. אני זוכר שזה המון נחמד, כשהייתי צריך ללבוש מכנסיים לשיעורים במכללה. זה היה מרענן. החלק של הלמידה לא היה לי קשה בכלל, בתור מישהו שרגיל ללמוד מהיוטיוב. כן, עכשיו, משהו אחד שאני רוצה לגעת בו שיהיה יותר כבד. עכשיו, אני בזמנו
גרתי לבד, שכרתי דירה בסגר הראשון, ופתאום אני, הבן אדם היחיד שאני רואה, פתאום זאת השכנה שלי, שהיא אישה מבוגרת עם כלב, שהייתי עוזר לה לעשות את הקניות, כי למה לא? פתאום מחיי חברה שהיו לי כשהייתי הולך לעבודה, הייתי עובד בזמנו גם בתור קצב, והכל היה לי מה שנקרא שגרת חיים כלשהי, פתאום זה נקטע, אני סגרו בתוך הבית, כל מה שיש לי זה לפטופ מסכן, שעובדתי על סטודנט, אפשר לראות עליו קצת נטפליקס, ואת החברה שלי גם בזמנו לא יכולתי אז לראות, כי אבא שלה היה בצד סיכון. אני לא בקשר עם, אני לא הייתי בקשר ממש עם המשפחה, לא הייתי בקשר ממש עם החברה, פתאום, אני מדבר עם היחיד שאני מנטלתי איתו בסגר הראשון, זאת השכנה שלי שאני עושה לה קניות, וזה היה בשבילי סוג של שוק. הסגר עצמו לא היה כבד בתור תלמיד, אבל הוא לא היה כבד בתור בן אדם שמנסה להחזיק חיים שהיה להם קצב מסוים, פתאום הכל השתנה. אני חושב שהחלק הכי משמעותי בנושא הזה של הסגרים זה פתאום שהבנתי כמה משמעותי זה פלטפורמת בידור שיכולה לספק לי את מה שאני צריך. פתאום המשתמש של נטפליקס נהיה הרבה יותר משמעותי. אם אתה מבין מה אני אומר. וכשהגיע עוד גל של סגרים, כבר אחרי שעברתי למרכז, ואז הייתי סגור כי השותף שלי חטף קורונה, אז אני בואים סגורים בבית, זה ממש דיקה אותי. אפילו לצאת לטיס רחפן לא יכולתי. אחד הדברים שעזרו לי לא להיכנס לממש דיכאון, זה האפשרות להיכנס ל-VR chat באמצעות מסכת מציאות מדומה שעשיתי לה ביקורת לפני כמה זמן, פשוט לעזר בסגר כדי לתקשר עם אנשים. אני חושב שהנושא של הבידור והסוג בידור הוא יהיה משמעותי הרבה יותר למשפחות מעורבות שיש להם ילדים וילדים בבית, וההורים לא יודעים מה לעשות, איך אנחנו מעסיקים אותם, כי הם מוציאים את ההורים מהכלים. פתאום לקרוא את פלייסטיישן זה כבר לא מתנה בשביל הילד, זה חופש בשביל, זה שקט בשביל ההורים. שוב, אני לא יודע, אני לא מכיר מהחברים שלי או משהו כזה, מישהו שייתן את התובנה הזו. אבל צחי עוד לא ענה על השאלה ששאלת אותי קודם. יודע שכשהתחילה הקורונה, אני הייתי בשנה א' שלי. זה היה כאילו ממש נפל לי בין סמסטר ראשון לשני, והיינו באמת צריכים לעשות את הסוויץ' הזה מלנסוע למכללה 3 פעמים בשבוע, להשכרה, אוקיי, אי אפשר לנסוע מכללה, וצריך להתחבר מהבית, לנסות לעשות סיורים, שיעורים מהבית, ורוב הלימודים שלי הם לימודים שמצריכים הרבה מאוד תרגול מעשי. בסדר, היה מעניין אותי לשמוע, בלי לציין איפה למדת, כמה מהר או כמה חלק לדעתך נעשה המעבר הזה או ההסתגלות למצב הזה שאי אפשר להביא את התלמידים, וצריך עכשיו למצוא פתרון להחליט מה עושים. האם זה היה איזשהו מין סוויץ' מאוד מהיר כזה, או שגם להם לקח איזשהו זמן להבין ש... כן, לקח טיפה זמן עד שגם אנחנו הסטודנטים, גם המרצים התחילו פחות או יותר להבין, אוקיי, מה זה הפלטפורמה הזאת, זום, איך אני בעצם מלמד או מעביר חומר שאמור להיות מאוד פרקטי דרך הזום, כי סבבה, נגיד, אתה יכול לתאר איפה נמצאות נקודות תיקור דרך המצלמה, את זה גם אנחנו יכולים ללמוד, אבל השכרה הפרקטיקה של למצוא, זה פשוט ייקח מאיתנו ברגע אחד. אז אתה חושב שנגיד במקרה שלך, זה פגע בלמידה שלך באיזושהי צורה שבלתי הפיכה או לא ניתנת לגישור, או שמצאו איזשהו פתרון גם לדברים האלה? אני בקבוצת סיכון, כי אני מתמודד עם מחלת ריאות, וקורונה זה הרי מחלה שפוגעת בריאות ובנשימה. אני חושב שאחרי הסגר הראשון, אני הייתי עדיין עוד בערך חודש וחצי תקוע בבית. זו הייתה תקופה שכולנו פחדנו. גם כשחזרתי ללימודים, אז שאר הסטודנטים כבר התקדמו בחומר. עדיין כולנו היינו מאוד מאוד זהירים, זאת אומרת, כמה שיותר שומרים מרחק, אפילו זה רק סטודנט אחד בשולחן. הלימודים, אמרת שהסגרים התחילו כשעוד היית בשנה ראשונה, כמה זמן מתוכם עבר בלמידה מרחוק בסוף? הסתיים בסגר הראשון, שאר הסטודנטים חזרו ללמידה פרונטלית, אני עוד לא חזרתי, אני חזרתי ממש
ממש לקראת סוף השנה, ואז לקראת הסגר השני והשלישי, אז כל הלימודים היו בזום, ואני יכול להגיד שבערך כמעט כל שנה ב' שלי עברה בזום. איך אתם מרגישים שהדבר הזה כבר לא חדש, שזה נכנס למעין סוג של שגרה? איך אתם מרגישים שהגישה שלכם לטכנולוגיה שאתם משתמשים בה ביום השתנתה? בוא ניקח דוגמה, שיחות וידאו. שיחות וידאו זה משהו שהיה קיים גם לפני הקורונה, ונכון שפתחה זה התחיל עם איכות מצלמה מאוד גרועה, ועם סאונד נוראי, ולאט לאט התפתח, אבל אני חושב שדווקא אני אגיד בזכות הקורונה, למדנו כמה הכלי הזה יכול להיות מאוד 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 שימושי, מאוד פרקטי, ויכול אפילו ממש, אתה יודע, לחזור לך הרבה זמן, ואפילו שאנחנו עכשיו כבר שנה וחצי אחרי סגר שלישי, אנחנו מדי פעם עושים עדיין פגישות בזום, פשוט כי הבנו שהפורמט הזה גם מאוד נוח, מאוד נגיש, בקשר להורים, יכול להגיד שאמא שלי מאוד לא טכנולוגית. יכול להגיד שבמשפחה שלי כל הדברים האלה עברו הרבה יותר חלק, אבל יכול להיות שזה פשוט כאילו עניין של הנסיבות של המשפחה שלי. ההורים שלי באופן כללי די מאמצים יפה מאוד טכנולוגיה חדשה, אין להם מגבלה כזאת של למידה עם הגיל שלהם. נראה ככה, בעיקר אבא שלי שהוא עובד עם מחשבים ביום-יום, הוא יודע לעבוד מרחוק, גם הוא יכול להתחבר למחשבים שלו במשרד מכל מקום ולעשות מה שהוא צריך, אז... כנ"ל אני ואשתי, עם הקשר שלנו עם המשפחה של אשתי שהיא בהולנד. אז כן, כאילו זה שהקשר עם המשפחה כאן בארץ, אלון, אתה יודע, המשפחה שלי לא גרה פה באזור המרכז, הם גרים כל פעם ביקור כזה, זה 3.5-4 שעות נסיעה אליהם. נקודת כאב הכי גדולה הייתה, כמו שאמרתי, בגלל שהבת שלי, סופיה, היא נולדה ממש שבוע לפני הסגר הראשון, משהו כזה. זה שהמשפחה לא יכלה לפגוש אותה בחודשים הראשונים. ההורים שלי היו איתנו בבית חולים כשהיא נולדה, אחר כך הם היו צריכים לחזור לביתם. אמא שלי באה לעזור לנו כמה ימים, משהו כמו 5 ימים, אני חושב אפילו לא שבוע, אחרי שסופיה נולדה, ואז התחיל כאילו סגר מוחלט בכל הארץ, לא רק במקומות מסוימים, ואיסור להתרחק מהבית והכל, היא הייתה צריכה לחזור הביתה, לא לראות את הנכדה, אתה יודע, כמה חודשים, לא לגעת בה, לא להרגיל, לראות אותה בטלפון, זה אחרת. זה מאוד כאב להם, יחד עם זה שנגיד גם הנכדים הראשונים שלהם שנולדו, נולדו בחול, והם לא יכלו להיות איתם כל הזמן, כי אני אסתם, אתה לא יכול כל שבוע לטוס לחול לבקר את הנכדים. אז היה קשה במובן הזה, ועוד הרבה יותר קשה פי כמה למשפחה של אשתי בחול, שהיה את הסגירה של השמיים כמעט מוחלטת להרבה זמן, שהם לא היה סיכוי שאנחנו נוכל להגיע אליהם לבקר אותם, והם לא היו יכולים להגיע לבקר כאן. ובעצם הפעם הראשונה שהם פגשו את הנכדה שלהם, את הבת שלי, היה... בדצמבר של שנה שעברה, זאת אומרת, לפני חצי שנה, שאנחנו סוף סוף יחדנו לטוס לשם, היא כבר הייתה בת כמעט שנתיים. אז כן. גם עם זה שהרבה אנשים, וגם אנשים מבוגרים, ההורים של אשתי הם לא טכנולוגיים, והם מבוגרים וזה, אבל הם כאילו לגמרי כאילו יודעים לעשות שיחות וידאו ולהשתלט על זה, ולהשיג את איפה שהם צריכים את העזרה הטכנית, הם יודעים לקבל אותה, אבל יש דברים שפשוט אי אפשר לגשר עליהם, אי אפשר לגשר על הצורך הזה, להיות במגע עם המשפחה שלך. זה באמת האיסור הכי אכזרי שהיה לנו עם הסגרים הראשונים האלה. אז סבתא שלי לא הכי טכנולוגית, בוא נגיד שהייתי צריך לקפות עליה, להשתמש בטאבלט בהתחלה, עד שהיא הבינה שזה נוח לראות טלוויזיה במיטה, ועכשיו היא כל הזמן בטאבלט הזה. קניתי את הסמארטפון, היא פשוט צעקה עליי, תחזיר אותו לחנות, אני לא מוכנה. לקח תקופה, אני למד אותה להשתמש בוואטסאפ, שזה לא משהו שבא... זה היום נגיד לי כבר, כן, למדה להשתמש במכשירים, אבל בואי נמצא ככה שהיום שיחות וידאו, שאני גם לא יכולה לצאת בכלל, כי בקבוצת סיכון, כל הפחד הזה של מה אנחנו עושים, כאילו אנחנו לא יכולים ללכת לבקר את סבתא, אולי אנחנו חטפנו משהו, אנחנו נדביק אותה. זה ליווה אותנו המון, אז באמת, להבין איך להשתמש בפלטפורמות פשוטות, אפילו בשיחות וידאו של וואטסאפ, שזה נשמע כמו הדבר הכי מובן מאליו, זה כל כך לא ברור לאנשים שלא מתקדמים טכנולוגית.
זה כל כך לא ברור למי שלא מכיר. יש איזשהו חסם בעיקר לאנשים שמרגישים את עצמם פחות טכנולוגיים, הם לא בהכרח מבוגרים, אני מכיר גם הרבה אנשים בגילנו ואפילו צעירים יותר, שיש להם איזשהו היסוס לנסות כל דבר טכנולוגי חדש שהוא לא מוכר להם, אין להם כאילו את הביטחון הזה של לבוא ולהתחיל לחוץ על כפתורים. כן, סוג של פחד לנסות. אני יכול לפשט ולפשט ולפשט ולעשות אותו כמה שיותר קל ופשוט לשימוש כדי שהוא יהיה נגיש לכולם. אבל יש איזשהו גבול של פשוט שאני לא יכול לעשות אותו יותר קל, נכון? יש איזשהו צעד שאתה צריך כמשתמש לעשות כדי בכל זאת לדעת להשתמש בדברים, אוקיי? שאני לא יכול להכריח אותך לקחת. לדעתך זה משהו ש... יכול להיפטר באיזשהו מקום, או שלנצח יהיה את ה... אם אתה מפחד לעבור בגשר, אתה צריך לראות מישהו אחר שאתה מכיר, עובר בגשר, ואז תגיד, אוקיי, אם הוא עבר, אז אני גם יכול. אלון כאן עם סיכום שמה שניסיתי להגיד קודם, ושאסוך לכם זמן. יש שני סוגים של אנשים, כשזה מגיע ללנסות דברים חדשים. אלה שיחכו שמישהו יראה להם את הדרך, שזה רוב האנשים שלא עושים את הצד הראשון, הם מחכים שמישהו יראה להם את הדרך, ואלה שיעשו את זה בניסיון לבד ויראו מה יקרה. ההבדל המשמעותי ביותר שהדור הצעיר הוא ינסה לבד, הוא לא יחכה שמישהו יראה לו, כי כבר הם גדלו לתוך הקונספט הזה שכבר ההורים לא יודעים, אני צריך לנסות לבד, ההורים לא יודעים איך להפעיל את זה, אני לבד צריך לנסות. זה הקונספט התפיסתי. עכשיו אני, בלי לצנזר את זה, לגמרי מאלה שמפחדים לנסות משהו חדש שמישהו לא מראה לי. אתם יודעים כמה זמן לקח לי להיכנס לכל שוק ההון, הבורסה, הקריפטו, רק להכניס לשם רגל? הייתי צריך שמישהו יראה לי איך לעשות את זה קודם לפני שאני מכניס את הרגל לבד, כי פחדתי. ההבדל הכי משמעותי זה אלה שבוחרים לנסות ואלה שלא. עכשיו, אני אתן את הדוגמה הכי פשוטה. לגבי אבא שלי, כשזה מגיע למשהו חדש, הוא הופך להיות הדבר, האיש הכי פחדן בעולם. הוא ימצא כל תירוץ לא לנסות כי זה מפחיד אותו. הדבר הכי פשוט, אפליקציה של הבנק הוא לא מוכן לפתוח, כי זה מפחיד אותו שהוא לא יודע איך זה עובד. הוא יעדיף ללכת לכספומט ולבזבז כסף וזמן בשביל לראות את היתרה שיש לו בבנק. התפיסה היא כאן. ואני חושב שחלק גדול מזה זה הגישה של תנסה לבד, או שלפחות תבקש מישהו שיראה לך איך, איפה אתה יכול לנסות לבד. וזה נראה לי החלק הכי חשוב שצריך לסגור איתו, את הגישה הזאת של מה בעצם אני עושה כשזה מגיע לכל העולם הזה של יש משהו, משהו חדש, משהו השתנה, אני צריך לחכות למשיח או לנסות לבד. הנושא הזה של הדור הצעיר כבר ידע איך להתלבש לתוך הדבר הזה עם האמצעים שיש לו. אני רוצה לשמוע ממכם, איפה אתם ראיתם את השינוי הכי משמעותי בחיים שלכם? בשנה ב' היה לי קורס של שיווק, איך בעצם אני בתור מטפל העתיד אשווק את עצמי. העולם הולך לכיוון הדיגיטל, פרסום ותקשורת דרך המחשב, ואני חושב שבאמת הקורונה פשוט הייתה קפיצת מדרגה לשלב הזה. אני הזכרתי קודם בקצרה את השינוי כאילו הכי גדול שהרגשתי בעסק שלי, עם זה שיותר אנשים היו מוכנים לקחת שיעורים מרחוק, אני לא אחזור על זה. אני אגיד לך מה לא קרה. אני אגיד לך מה לא קרה, אוקיי? בעצם, היחידים שנאלצו להסתגל בזמן הקורונה, בזמן הסגרים, הם אנשים שתלויים בלהמשיך לעבוד, בלהמשיך לייצר הכנסה, אוקיי? כמו שאמרת קודם, המתווכים וזה, כל אחד היה צריך למצוא את ה... כן, את הפתרון שלו, איך אני ממשיך לעבוד. מוסדות ציבוריים, שאין להם את המושג הזה של רווח, לא היו צריכים להשתפר. וזה חבל מאוד, זה לא קרה לו לפני הקורונה, לא בזמן הקורונה, וזה לא קרה עכשיו אחר כך, אוקיי? כל האינטראקציה שלנו כאן בישראל עם מוסדות הציבור שלנו, אפילו אלה שמתחילים להציע כל מיני שירותים מסוימים בדיגיטל, הוא כל כך מיושן, הוא עשרות שנים מאחורי מדינות אחרות. עשרות שנים, זה מחמיא להם, מרגיש כמו מאות שנים. אני הייתי מאוסס, לאשתי אני תמיד אומר שכל פעם שאנחנו בהולנד אני מרגיש כאילו אני 100 שנה בעתיד. זה מגוחך כמה השירותים הציבוריים שלנו פה בארץ הם מפגרים מבחינת כאילו מאחורי הזמנים. מבחינת האינטראקציות שלנו עם השירותים האלה, מבחינת היעילות שלהם, מבחינת ההנגשה שלהם, אין סוף דברים, וזה לא משתפר, אם כבר זה רק הולך ונהיה יותר גרוע. וזה כנראה תוצאה של זה, של, זה הזכיר לי קצת קודם משהו שאתה אמרת עם זה, שכאילו אנשים הסתגלו מהר מאוד, ואני לא חושב שהם בכך הסתגלו מהר מאוד כמו שהם נאלצו להסתגל. זה או היה שאתה יושב בבית ומחכה שהממשלה תיתן לך עוד איזה מענק של 700 שקל, או לא יודע כמה הם נתנו באותו זמן,
או שמצאת דרך להמשיך לעשות את העבודה שלך למרות המגבלות של הסגר, אוקיי? היית, זה היה כמו אבולוציה, כן? אתה תסתגל או שתכחד, נכון? ושמענו על הסכים או שתישאר רעב. משהו, כן, שתהפוך להיות נזקק, ושמענו לצערנו על עסקים שנאלצו לסגור, לפשוט רגל, דברים כאלה. יש סוגים של עסקים, אתה יודע, איזשהו מוכר של פלאפל, שהוא לא יכול, הוא מסתמך על התנועה הזאת מהרחוב, אנשים לא יתחילו להזמין עכשיו פלאפל בטייק אווי, נכון? אני בתור קצר, בדרך לעבודה היה בחור צ'יק מאוד חביב, שהייתי עוצר בעסק שלו, וקונה ארוחת בוקר אצלו. עכשיו, ברגע שאני הפסקתי לעצור לאכול את צהריים בוקר, ועוד הרבה אחרים הפסיקו לנסוע ולעצור לאכול את צהריים בוקר, שוב, הכביש הראשי כבר לא ראשי, הוא כבר לא יכל לסגור את החודש הבחור, והיה עצוב שראיתי פשוט יום אחד, בסוף הסגרים, אני כבר רואה שהחנות שלו סגורה, והיה לי חבל. אז כן, יש דברים שלצערנו כנראה אין פשוט דרך להיסגר, אני יודע שכן היו כל מיני דברים מהסוג הזה שניסו למצוא את הפתרונות, עבודה דרך שליחויות או כל מיני דברים כאלה, אבל מה לעשות שלצערנו הרבה מאוד עסקים גם לא יכלו להסתגל והם נאלצו להיסגר. אני מאוד מקווה שכל האנשים שעבדו או היו הבעלים של דברים כאלה כן מצויים הזמן את הדרך לחזור ולנחות על הרגליים ולהמשיך לפרנס את עצמם, ושהם לא סוחבים את הנזקים האלה לא עוד הרבה שנים. אבל אין לי דרך לדעת, הרבה מהדברים האלה שקרו, אנחנו נדע תכלס את ההשפעות של התקופה הזאת רק בעוד כמה שנים, והרבה מהדברים האלה הם חסויים, והרבה מהדברים האלה הם סטטיסטיקות שהתגלו לנו רק עוד הרבה מאוד זמן. שינוי לטובה שקרה בזכות הקורונה? אני חושב שהדבר שהכי, הדבר החיובי שאני יכול לקחת מדברים האלה, זה שהחברה שלנו הוכיחה שאנשים הם כן סטגלנים, והם כן סקרנים, והם כן מוכנים ללמוד, והם רוצים ללמוד, והם כן ינצלו את המצבים האלה כדי לצמוח מהם, ולא במשבר הראשון שאנחנו נתקלים בו, אנחנו קורסים כמו הרבה תחזיות אפוקליפטיות כאלה ואחרות. אני מאוד שמח שבחרתם לשתף עוד את החוויה האישית שלכם איתי ועם האינטרנט. אני מקווה שאנחנו נראה שינויים טובים. נטו ביכולת שלנו לתקשר עם העולם. איך קנו אנג'ל. עם הרשת, עם הכל. angel.exe.clavot. מה זה? נתקעת. יש לך קצת בעיות אינטרנט, אז הבנתי. נתקעת. זה עכשיו בדיוק מסיים, אז זה בסדר. יאללה, אני סוגר את הזה. שוב תדע לך שהזמנת אותנו עלו. בכיף. יאללה חבר'ה, אני סוגר את הקלטה ואין ארוך את זה פתח.